לנשים, ובתום התוכנית שני החברה והחבר מצד שמאל יזמינו אותך להצגות. תודה רבה לכולכם, ונסיים עם אליחי כהן, שהסורל קיים מיד הפסנתר, בשיר הידוע, שיר ערש, של נתן אלתרמן וסשה ארגוב, מתוך אסתר המלכה. בבקשה. היכל בעיר נדם פתע, ונשתתפו שוקי פרה, ורק אי שם הקלרינטה, וכל כינור וכל טרבה, מלחשים, אל תתלבטה, בשקט שקטה. אמנם רדפנו הבלים, אבל הנה הראש ירכב, עם כתר ונושא עוד לי אין שום הבדל, בסוף ישנו והיינו והיינו לי והיינו לנו לכולם. נום תפוח, נום העץ, נום המלך, נום הלץ, נומו נערות בחור, נומו חצוצרות בתור, אולי בכל זאת רבעות? לא, לא סוף. כל רוגס וחמות ותורח, ותאוות וחירוק שן, עברו חלפו כעוברי אורח, שיעברו, אני ישן. גם שאלות לשאול אין צורך, ואין תועלת אין. רוב נגינות ישו צלילים, על שיר הערש שידענו, ושנחבא אל הכלים רק ובסוף נשאר איתנו, נשאר ושם, הניחו לי, הניחו לנו לכולנו. נו מדרך בא הקץ, נו המלך בא הלץ, נו מרוח ומפרח, הרדנו תולדות פרה, שיחברו את הפנס. כן, כן, Mm-hmm.